שלום לבני קצובר. שלום וברכה. אז אני מבין שאתה יושב ראש ועד יישובי השומרון, אני רואה שאתם עושים הרבה פעילות בזמן האחרון, והנה אני רואה שאתם יוצאים למאבק חריף בלתי מתפשר, 10 צמתים בו זמנית. בוא תספר לנו על מה מדובר. כן, אנחנו מתארגנים לבין 10 ל-20 צמתים שיחסמו הערב בין מנחה למעריב ועוד פעולות מחאה שונות, על מנת שאהוד ברק שיצא הבוקר לארצות הברית החליט להשאיר אדמה חרוכה, תרתי משמע, נתן הוראה למיטב הידוע לנו לחדש את פעולות ההרס. היום הם הרסו בחוות רונן בית, גירשו את המשפחה החוצה, משפחת הפרסמון שעכשיו יושבת ובוכה על מטלטליה הזרוקים בחוץ. הבעל נעצר בהתחלה גם, ואנחנו החלטנו שזה לא יעבור לסדר. אנחנו עכשיו בעיצומו של ארגון את תושבי השומרון לצאת לצמתים הערב, חסימה ב10 עד 20 צמתים. גם ועד מתיישבי בנימין חובר איתנו, אני מקווה שגם שם יחסמו 10 צמתים, וזה מין שדר לאהוד ברק שנמצא בארצות הברית: אתה לא תשאיר קרקע חרוכה, לא תתייפייף בפני נשיא ארצות הברית על חשבון הרס של בתים יהודים. אני שומע נכון, אני זוכר שבזמן הגירוש מגוש קטיף לא כל כך אהבתם לחסום כבישים. אני לא הצגתי אז את מועצת יש"ע, ולצערי הגוף שניהל אז את המאבק לא היה מלכתחילה מתוכנן להיאבק כמו שצריך בשלטונות, הוא היה יותר מדי מחובר לממסד. אז על מה מדובר? תם עידן התמימות? לא, זאת הסיבה שכבר לפני שנתיים הקימו גם בשומרון, גם בבנימין, שני האזורים הגדולים ביהודה ושומרון, ועדי מתיישבים. אני כאמור עומד בראש ועד מתיישבי השומרון, גוף שאיננו תלוי ואיננו מחובר לממסד, לא יונק ממנו ולא מושפע ממנו, ואנחנו פועלים לפי שיקול דעתנו העצמאית, וכאשר הורסים בתים עם משפחות, זה דבר שלא יכול לעבור לסדר. ואיך אתם מתכוונים לחסום את הצמתים? עם רכבים וחומרים נוספים, או רק לשבת באופן פסיבי על הכביש? תראה, לטעמי מספיק שאנשים יצאו והתיישבו על הכביש, לא צריך רכבים. קל וחומר איפה שישימו רכבים. אני יודע כבר מהשמועה שיהיו מקומות שיעשו פעולות נוספות, נוסח תג מחיר המפורסם, אנחנו לא מזמינים את זה, אבל הסערה שפוקדת עכשיו את האזור והאש שבוערת עכשיו בשדות בכל המרחב, ואני ממש אפוף עשן מהשרפה הגדולה שעולה פה באזור. לא סתם אמרתי שאהוד ברק יצא לארצות הברית והשאיר פה אדמה חרוכה. זה דבר שאי אפשר לעבור עליו לסדר. אם נעבור לסדר, אנחנו מזמינים את המשך ההקפאה, וההפך, אם הציבור יראה שהוא יוצא מגדרו, שובר את המתכונת. זה הקראת ממשלה, לא יותר. נגמר הסיפור של התנצלות להתיישבות היהודית. בני קצובר, יושב ראש ועד מתיישבי השומרון, תודה רבה לך על הדברים.